שלום, אני שמי עודד שובל ואני מחברת אלבריה. אם אתם תשתפו חברים שלכם או מכרים שיוכלו ללמוד את שוק המטח, הרבה מהם יגידו לכם תתרחקו, זה קזינו. ואתם יודעים מה? הם די צודקים. הרבה נכנסים לשוק הזה כקזינו. סך הכל, מה יש לשוק להציע? שאתם רוצים ללכת ללמוד או רוצים ללכת לסחור, איפה אתם מוצאים את עצמכם? אתם מוצאים את עצמכם א' מול ברוקרים שבסופו של דבר רובם האינטרס שלהם שתפסידו. נכון, הם ילטפו לכם את האגו, תפקידו, תעשו, זה כאן, ניתן לכם אימונים אישיים, נדריך אתכם וקורסים, ואל תפחדו ותראו, וניתן לכם שירותי איתותים, מה שאתם רוצים. אבל בסופו של דבר, האינטרס שלהם שתפסידו. אז פה אתם כבר בבעיה. רוב הברוקרים עושה שוק, וזה האינטרס שלהם, אין מה לעשות. זה לא אומר שהם עושים לכם את זה בכוונה, זה לא אומר שאתם לא צריכים לעבוד איתם. אבל תזכרו, בסופו של דבר זה האינטרס שלהם. אז כמה שהם נחמדים, ורוצים לתת לכם כלים ומתנות ואייפודים ואייפדים ונוטבוקים וקורסים בחינם ובונוס על החשבון שלכם, איזה כיף, איזה טובים הם, כמה הם נחמדים אלינו, בסופו של דבר האינטרס שלהם שתפסידו. מפה הרווח שלהם מגיע, עיקר הרווח שלהם. זה כרגע בישראל. אני מאמין שבעזרת השם אולי עם הרגולציה בעתיד זה מעט ישתנה. אז בואו נשים את זה רגע בצד. מה נשאר לכם? ללכת וללמוד. איפה תלמדו? הרבה מהמכללות בסך הכל או שהם צעירות או שמדריכים צעירים שלמדו את התיאוריה בצורה טובה ויכולים להעביר אותה בצורה נכונה, להעביר לכם את התיאוריה, להעביר לכם את המסרים, להעביר לכם את הידע ולהראות לכם כמה הם תותחים. אבל כשזה מגיע למבחן האמת, כשזה מגיע למסחר אמיתי, אתם רואים שהעולם טיפה שונה. זה לא תיאוריה, זה לא פאורפוינט, זה לא כל מיני מצגות עם גרפים יפים, זה לא תראו איך קרה פה ומראים לכם כל מיני דברים שקרו בעבר, איך זה עבד יפה ואתם רואים איי כמה זה קל. אז למה כל כך הרבה מפסידים? מפסידים כי לא יודעים לסחור בשוק הזה, לא יודעים ללמד את השוק הזה, והרבה גם לא יודעים ללמוד את השוק הזה. אבל עדיין זה שוק אמיתי. אני יכול לקחת אתכם שלב אחרי שלב, מהבסיס, בצורה נכונה, בצורה מתודית, בצורה מסודרת, ללמוד את השוק הזה. אני חברה ניטרלית, אני לא ברוקר, ואני לא אמליץ לכם על ברוקר, ואני לא מכללה שתדחוף אתכם לאיזשהו ברוקר, ואני לא מדריך או מאמן אישי שימליץ לכם על איזה ברוקר, כי שם באמת נמצא הכסף הגדול, לא מהכשרה. אבל אם אתם רוצים ללמוד את המקצוע הזה, וזה מקצוע לכל דבר, אני מזמין אתכם לעשות את זה בצורה סופר מסודרת. גם אם כרגע, בהתחלה, בשלבי הלימוד הראשונים, תרוויחו רק עוד $200 בחודש, אפילו עוד $100 בחודש, שייתן לכם כ-$400 או $800 בחודש. סליחה, אני מתכוון ל-$100 או $200 בשבוע, שייתן לכם בין $400 או $800 בחודש. מה רע? מה רע? אנחנו לא ממהרים, אנחנו לומדים. בואו תלמדו להוציא קודם כל כסף מהשוק הזה. בואו תלמדו לקחת חשבון קטן, השקעה קטנה, ולהפוך אותה לאט לאט לתיק שגדל, כולל היכולת שלנו כמובן מעט לעט למשוך רווחים. אני יכול לקחת אתכם בצורה מאוד מסודרת להכיר את השוק הזה. לפחות תכירו אותו. אולי תחליטו שהוא לא מתאים לכם. אבל אני לא חושב שיש דבר כזה. זה עניין של משמעת. משהו שצריכים לעבוד עליו. ובגלל זה אני עובד איתכם הרבה על נושא החוקים, הכללים, המשמעת, אימיילים אישיים שאתם מקבלים, הדרכות וידאו אישיות גם שתקבלו מעבר לקורס עצמו, על מנת לשמור עליכם בנתיב הנכון. יש לכם הזדמנות, פעם ראשונה בישראל, לקחת משהו וללמוד אותו מהיסוד, את מקצוע המסחר במטבע חוץ, השוק הגדול בעולם. הרבה נחוו מהשוק הזה, הרבה נחווים מהשוק הזה, והרבה יחוו מהשוק הזה. קשה מאוד להתמודד עם השפע של ההיצע פה בישראל, קשה מאוד. מלא חבר'ה צעירים השתלטו על הרשת ועל פייסבוק וקבוצות אדירות שנמצאות ברשת ואתם כבר לא יודעים לאן לפנות, מה נכון, מה לא נכון, מי ייתן את החשש הזה, הספק כבר קיים וניצת אחד שהוא. אנחנו חברה ניטרלית, אנחנו לא באף פורום, לא קשורים לאף גוף, לא מפנים לאף גוף. המטרה שלנו היא רק לספק ידע. מהלך ההכשרה תקבלו גם לא מעט ספרים, בסיום ההכשרה תקבלו כותרי DVD איכותיים, ידע שישאר אצלכם. לאורך כל ההכשרה תקבלו מאמרים מיוחדים שישארו אצלכם כאוגדן, הידע תמיד יישאר אצלכם, תמיד תוכלו לחזור אליו. ובנוסף, מערכת צ'אט אישית איתי לאורך תקופת ההכשרה. תפוצת אימייל מאוד איכותית לאורך ולאחר תקופת ההכשרה. אנחנו כאן על מנת לעשות שינוי בשוק המטח. אנחנו כאן בכנות על מנת לגדל דור של סוחרים, ולא משנה מה הגיל שלהם, שעושים את זה בצורה נכונה, שהגיעו לשוק הזה על מנת להתפרנס. יש המון אגו, המון רצון להוכיח בשוק הזה שכל מיני גופים כאלה ואחרים,
כל אחד שהצליח כמה ימים במסחר, מרגיש שהוא גורו ורוצה ללמד אתכם. לכל אחד יש עליות ומורדות, אבל אם אתם רוצים באמת להכיר את השוק הזה, להכיר אותו לעומק, ולהבין אותו ולהכיר את השפה, זה פורקס מאסטר ישראל. אנחנו רוצים להזמין אתכם להכשרה טובה ביותר בישראל. אני אקח אתכם יד ביד, מהתחתית עד לטופ, וזה לא משנה אם יש לכם ניסיון או אין לכם ניסיון. אנחנו בכל מקרה מתחילים מאפס. תודה רבה שהקשבתם לי, ואני אשמח לראות אתכם איתנו בפורקס מאסטר ישראל. להתראות לכם חבר'ה, ביי ביי.